בכל לילה, בכל בוקר, שוב הפיתויים עולים. כי הדרך אל האושר רצופה במכשולים. כשהאמונה יורדת, אז גם השמחה עובדת, בראשי שום מעדדת. קהל קדוש, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך כל הקהל הקדוש שהגיע בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אני שאלתי שאלה ככה לפני שהתארגנו עם כל יצר הרע, אני שאלתי שאלה. כתוב בן אדם מלך נרדם קום. אני רוצה רק את ההתחלה. בן אדם, מה לך נרדם? קום! היו פה הרבה תשובות, מה זה יפות בן פורת יוסף? הנה, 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 יש פה את הדודה, הדודה רוצה לתת תשובה. כן, הדודה, כן. על פניו, את אומרת, נראה הפירוש שמה? את אומרת, תקום, תתעורר. יעני, יש לך הזדמנות, קום, שלא תמשיך לישון, תישן, תישן, אתה חולמת, קום, בסדר. מבסוט. זה בא לך טוב עם הפרוק מקודם, יא ביי. כן, מה? אני קודם כל לא רציתי מילה שאת רואה, שמעת שאת רואה, חס ושלום. טוב, רבותיי. אנחנו בסליחות 40 יום שהמלך בשדה, אנחנו אומרים, בן אדם מה לך נרדם קום. אומרים רבותינו שכל עניין הסליחות זה לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא על כל מה שעברנו בכל החודשים מתחילת שנה שעברה, מתחילת השנה שכבר אנחנו עומדים לסיים אותה. אנחנו באים לקדוש ברוך הוא בתחנונים, קוראים לו, מבקשים אותו, דורשים אותו, אומרים לו, אבא, אנחנו רוצים אותך בחזרה, התרחקנו ממך. רוצים להתקרב, לחזור, אבא. הרגשנו רחוק ממך, אבא. היינו רחוקים ממך. פגמנו, אבינו, חטאנו, פשענו, שיחתנו, גזלנו, דיברנו לשון הרע, שיקרנו, חמסנו. רוצים אותך, אבא. אבל אומרים אבותינו לפני הכל, בן אדם מה לך נרדם קום. אומרים רבותינו שזה לא מתחיל קום בן אדם, אלא לא, לא, זה מתחיל בן אדם מה לך נרדם. שקודם כל תהיה בן אדם שאתה קם, כי אם אתה קם לא להיות בן אדם, עדיף שתישן מותק. בן אדם מה לך נרדם קום. אומרים רבותינו בן אדם מה לך נרדם. אם אתה בן אדם, העולם מפסיד שאתה יושן. אם אתה בן אדם, קום, אל תירדם. כי זה שאתה נרדם, העולם מפספס ישטוב כמוך. אם כבר נרדמת כפרה עליך, קום. כי בלעדיך העולם הזה לא קיים. אבל אם אתה קם לא להיות בן אדם, תישן, תישן, אתה חולמת. עדיף שתישן, מאמי, אל תקום. אומרים רבותינו הקדוש ברוך הוא רוצה שבימים האלה נחזור להיות בני אדם. הקדוש ברוך הוא רוצה שנחזור להיות בני אדם. שנקום כדי להיות בני אדם. אם אתה קם להיות כמו חיה, אני לא צריך אותך, יש הרבה חיות. אם אתה קם להיות בן אדם, קום. אני רוצה להגיד לכם משהו קהל קדוש, לשם כך לפחות אני הגעתי. אני רוצה להגיד לכם שלפני תפילין, וזה דבר חובה וחשוב, לפני השבת, שהיא מקור הברכה, וזה דבר חשוב, לפני הכיסוי ראש הזה חובה, מאוד חשוב, לפני הכל תהיה בן אדם. כי אם יש לך הכל ואתה לא בן אדם, אין לך כלום. נבלה טובה ממך. אני רואה הרבה אנשים
ברוך השם, נהיה להם כיפה על כל הראש. יש להם ראש, אבל אין להם טיפה לב לקדוש ברוך הוא. אנשים הוא נשמע, אני רואה חרדים בטלוויזיה, אני רואה חרדים, איזה דתיים, איזה חרדים, איזה חוזרים בתשובה. זה נקרא תשובה, זה נקרא דתי, זה נקרא חרדי. לא, אני אומר לו, כפר עליך, לא. אתה לא למדת את מה שקצת אני למדתי. שלהיות דתי, זה לא משנה מה הכיפה שיש לו והזקן הארוך שיש לו. להיות דתי זה להיות בן אדם. אל תגיד לי אף פעם הדתי הזה עשה ככה וככה. אם הוא עשה ככה וככה, הוא לא דתי. כי אדם דתי הוא שומר את דתו, מאמין באמונתו ובבורו. ומי שמאמין בקדוש ברוך הוא ומקיים את התורה שלו, הוא לא יכול ללכת נגדו. כי אם הוא הולך נגדו, סימן שהוא לא שייך לו. אתה רואה אנשים היום כיפה וזקן? אני אומר לכם, עדיף היה שהיו נרדמים ויושנים כמו דובי. עם הקרית, עם דבש כמו פועדוב. חצי שנה יושן, חצי שנה ער. זה הייתי נותן לו חצי שנה לישון, ועוד חצי שנה לישון. כל עוד הוא ער, אחרים לא רוצים לקום בגללו. אומרת הגמרא, כל המשקים טובים בחלום. כל המשקים יפים. אדם שחולם בחלום בלילה, חולם על משקה, על דבש. חולם על חלב, על מים. אומרת הגמרא, כל המשקים טובים. למה? רבנו הקדוש צדוק הכהן, הקודש קודשים, אומר, תראו איזה פלא, הוא אומר פלא עצום, הוא אומר משהו, לשמוע את זה ולהיות, לרצות להיות קדוש. הוא אומר דבר עצום, הוא אומר, אני פה משהו פה, אני לא מבין. אני רוצה הסבר. אומר, כל המשקים טובים לחלום, שם כתוב, מלבד היין, חוץ מן היין, שלתלמיד חכם, מי שתלמיד חכם ורואה יין בחלום, אז טוב לו. מי שלא תלמיד חכם ורואה יין בחלום, לא טוב לו, סימן לדמים. מי שתלמיד חכם ורואה יין, סימן לברכה וטוב. לא ניכנס עכשיו לגמרא בברכות, על כל מה שמביאה שם, על הגמרא הזאת. אבל אומר רבי צדוק הכהן, אומר רבי צדוק הקדוש הזה שם כותב דבר פלא. הוא אומר, למה כל המשקים טובים? כי מי שרגיל לראות משקה בחלום, או מי שרגיל לשתות מים, או להיות קרוב לדברים של מים, יש לו בריאות. יש לו הצלחה. יש לו ברכה. יש לו סייעתא דשמיא גדולה. הוא בן אדם. מאיפה אנחנו יודעים את זה? תכף אנחנו נפתור את זה בשיעור. אולי לא בשיעור אחד נספיק, אבל לפחות פה בקטן נלמד איזה משהו קטן אחרי השיעור הזה. שלהיות בן אדם זה יותר חשוב מהכל, רבותיי. להיות בן אדם אין ערך יותר חשוב מזה לקדוש ברוך הוא. ומה זה להיות בן אדם? אומר הרב צדוק הקדוש, להיות בן אדם זה ללמוד מוסר. אני שומע לפעמים רבנים, אני נחרד. אני משתגע. שמדברים איתך הרבה הלכה וגמרא זה טוב, זה חייב, אי אפשר בלי זה. אבל זה נמשל ללחם. לימוד המוסר נמשך למים, נמשל למים. אם אדם יודע הלכה וגמרא שזה חוכמה, זה כיף ללמוד. אבל הוא לא בן אדם, הוא לא שווה כלום, זה חילול השם. הוא עושה רע לעולם. אם היא חושבת שהיא גאון הדור, פאר הדור, יודעת הלכה, לומדת ספרים, גומרת אותם, קוראת... הרב עובדיה היא, להבדיל, אבל ההתנהגות שלה היא של בהמה, היא עשתה רע בעולם. אומרת הגמרא בברכות, כותב שם הגמרא במם א', שאדם שאוכל, ככה גם אבי הרמב״ם, בסוף הסעודה חייב להשקות את בטנו במים. למה? חייב להציף את הקיבה שלו, את הבטן. ואחרי שהוא מסיים לאכול והוא שותה הרבה מים, אז מה שקורה הוא מציף את האוכל וככה העיכול יותר טוב, וזה גם בריאות. ומבטיחה הגמרא במילים האלה, כל המקפח אכילתו במים אינו בא לידי חולי המעיים. מי שממלא את הבטן שלו במים אחרי הארוחה, לא רואה חולי במעיים. אז מה אנחנו רואים שוב? שלאכול זה טוב. אבל מה מחיה את האדם באמת? מה כתוב ברכת המזון? שמתם לב מה כתוב? מה שאכלנו יהיה לשובה, ומה ששתינו יהיה לרפואה. מה שהותרנו יהיה לברכה, כי יש כאלה גם את הצלחת אוכלים.
גם לזה יש פירוש, לא נקרא שזה כן, אבל מה זה מה שאותרנו? מה שאותרנו לאחרים לאכול משלנו, בזה נמצאת הברכה. אבל לדעת שבברכת המזון לא כתוב מה שאכלנו ושתינו יהיה לרפואה. כתוב אלא מה שאכלנו יהיה לסובה, ומה ששתינו יהיה לרפואה. מה אנחנו רואים שוב? שמה מרפא את האדם? הלחם או המים? המים. אומר רבי צדוק הקדוש, אומר רבותיי, תדעו לכם דבר אחד. דור האוף שלי, את הבחור הזה התחלתי ככה לספר, את הבחור הזה פגשתי בטיסה שלי לארצות הברית לפני חודש בדיוק מהיום. קחו חודש אחורה, פגשתי אותו בטיסת אירופלוט לניו יורק, הוא היה קונקשן שלו שם. אנחנו היינו בקונקשן ביחד במוסקווה, אז קבענו לדבר במוסקווה, דיברנו כמה דקות בקונקשן, וזכיתי להכיר בחור. לא, אני זכיתי כפרה עליך, איזה בחור, איזה בחור, איזה אהבת השם, איזה איש, איזה איש, איזה מילים הוא הוציא מהפה שלו. חבל שלא הקלטתי, זה היה דרשה מצוינת. לשים על זה מוזיקה וזה דרשה לכל החיים, תאמינו לי. איזה איש, בן פורת יוסף, ראינו אותו כבר בחולון שהוא נחת, והיום פה באשדוד. אני רוצה להגיד לך משהו, דורוש כפרה עליך, תקשיב. אתה יודע, יש הרבה אנשים אומרים לי, אחר קשה ללמוד גמרא, קשה לי. לא, אתה לא מכיר את הטעם של הגמרא, זה מתוק, זה חוכמה, זה פלפולים, זה... אה, כפרה עליך, אה? זה לא פרוק, זה משהו... אבל זה משהו, זה אדיר, זה משהו, זה אי אפשר... הוא אומר לי, קשה לי, הרב, אני לא מבין שם. הוא לא מבין. לקשיה, שמה קשיה, הוא אומר לי, אני אוהב קשיה, אני לא יודע מה כתוב שם, אני איזה קשיה, הוא אומר לי. אני אומר לו, לא, מה, אסור לאכול קשיה? אומר לו, לא, לא קשיה, זה כאילו, לא, זה לא קושיה, לא. הלאה, בסדר, קצת נרגע. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו. מאיפה אפשר ללמוד שלימוד המוסר, כולם צריכים ללמוד ממנו. עזוב שהבן איש חי, הבן איש חי, תקשיבו. הבן איש חי מקובל פה על כולם כפרה עליכם? הבן איש חי כותב שדרוש, דרשן, צריך לדבר 90% מוסר, 10% הלכה. הוא חייב לדעת מותר, אסור, מתי, איפה, למה, כמה. אבל אם הוא לא בן אדם והוא יודע את כל זה, זה לא שווה כלום. אומר רבי צדוק הקדוש, אומר, מאיפה לומדים שלימוד המוסר הוא גם... כולם יכולים ללמוד ממנו, כולם יכולים לקטוף אותו, כולם יכולים ללמוד, להבין אותו. הוא אומר, מתינוק ומבוגר. אומר, מבוגר, בשביל ללמוד גמרא, נגיד שקשה לו, כן? למה הדבר דומה? אדם מבוגר כדי לאכול מה צריך? פה, שפתיים, את הלשון, שיניים, אמת? תינוק, מה צריך? מה יותר קל? תינוק או מבוגר? מה שאוכל מבוגר יכול לאכול תינוק? מה לא? מה שאוכל מבוגר יכול לאכול תינוק? אבל מה שאוכל מבוגר, סטייק, יכול לאכול תינוק? אבל מה שאוכל תינוק, יכול לאכול מבוגר? סימן של לימוד, מוסר, כל אחד יכול ללמוד. גמרא לא כל אחד. אף אחד לא יכול לבוא להגיד שמה, אני לא יכול ללמוד מוסר. כל אחד יכול אפילו תינוק. אומרת הגמרא לפני שנמשיך. איפה מצינו שמים זה טהרה? אישה שטובלת. איפה היא טובלת? בחולות? בחיטה? אה? היא טובלת במים. אומר רבי צדוק, כדי להיות אדם טהור, אדם צריך לטבול במים. אפילו אדם שרוצה להתנקות גופנית, מה הוא עושה? הוא נכנס להתקלח. ראית פעם מישהו מתקלח עם ערק? מישהו שופך על עצמו, יין רימונים? כולם מתקלחים במים. למה? אומר רבי צדוק, מים מתארים את האדם, מנקים את הגוף, מנקים את הנשמה, וגם מנקים את הנפש של האדם. רבותיי, אני באתי לפרק של דבר אחד. להגיד לכם קבל עם וידע, שאם יש משהו שהקדוש ברוך הוא רוצה בימים האלה, בימים של חודש אלול, של אוי לרשע ואוי לשכנו, אותיות א' ל' ו' ל', שמי שידבק לרשעים יצא רשע, ומי שידבק לטובים יצא צדיק. רואה, הולכת חכמים יחכם.
רואה כסילים ירוע. אתה תשב עם אנשים חולים, אתה תהיה חולה. אתה תשב עם אנשים שסתו, אתה תהיה סוטה. אתה תשב עם אנשים טהורים, אתה תהיה טהור. אתה תשב עם צדיקים, תהיה צדיק. תתחבר למלווים, תהיה מלווה. תתחבר למאמרים, תהיה מאמר. למי שאתה תתחבר, זה מה שאתה תהיה. אמרנו אצל הרב ברק כהן, שליטה הקדוש, שפרשת כי תצא סמוכה לפרשת כי תבוא. למה? כי אנחנו קראנו שבוע שעבר כי תצא. עכשיו אנחנו קוראים כי תבוא. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שכי תצא, אני רוצה שככה תבוא. אתה יצאת טהור מהבטן של אמא שלך, אני רוצה שככה אתה תחזור אליי, כי תבוא אליי. אני אומר רבותינו, לא, מוסר גדול יש בכי תצא וכי תבוא. כי תצא זה כי תבוא. לאן שאתה תצא, משם ככה אתה תבוא. שמעת? כי תצא, שבוע אחרי זה אתה כבר כי תבוא. תצא למועדון, תבוא סטלן. תצא למקום של הימורים, תבוא מרוקן. את תצאי עם חברה רעה, את תהיי רשאית. תצאי למועדון, את תהיי סטלנית. לאן שתצא, כך תבוא. תצא עם חבר מלווה, על מה לדבר איתך? הוא חייב לי רנטה, הוא חייב לי רנטה, הוא ברנטה, הצ'ק שלו קפץ לי, הצ'ק לא חזר לי, אתה תוך שבועיים פותח קו עם 10,000, 4 קליינטים של 2,500, מלווה נולד! יש כוכב נולד ויש גם מלווה נולד. חברת על איזה מלווה, אתה רואה אותו כל המרנטו, אתה, הוא יושן, הכסף עובד. אתה אומר לו, אחי, שמע, אני עובד קשה, אני משהו 7,000 שקל, אני עובד חודש ימים על המלגזה. איך זה מלגזה, אומר, אני מלגזה אוסף אותם כל בוקר. מה זה כל בוקר? הוא אומר לך, שהם מסיימים לעבוד, אני רק מתעורר. הם עובדים בשבילי. חתיכת קולה קריסטל. רץ על הפסים. ואיך הוא עושה לך את זה, אה? זוהר ארגוף קטן לידו. נרקוס. משחק אותה מינימום פבלו אסקובר. אוכל סרטים יום ולילה. הלאה, זה מצחיק. אבל זה לא מצחיק. זה מצחיק שבא לבכות. אמרתי את זה בשתי שיעורים ראשונים שלי בצפת וברמת גן. תזכרו את זה כל החיים שלכם. לאן שתצא, עם מי שתצא, זה מה שיצא ממך. תזכור את זה כל החיים. תזכרו את המשפט הזה כל החיים, רבותיי, אחים שלי, אהובים, אחיות שלי. לאן שתצאי, עם מי שתצאי, זה מה שאת תצאי. יצאת עם חברה שכל 3 שבועות אצל ז'וז'ו הספר? גם את תהיי אצל ז'וז'ו הספר. יצאת עם מישהי שהתחילה להוריד את הכיסוי ועושה פוני הצידה, שביל לצד, גם את תהיי עם 2 שבילים. גברת שבילי. מה חשבתם? מה חשבתם? יש בחור באולגה, אח שלי היה גר לידו, אח שלי עבר, אבל היה גר לידו. האח הגדול, מסכן, הם יתומים מאבא ואמא. 2 אחים, יתומים מאבא ואמא. 2 אחים, יתומים. לא אזכיר את שמם, מי שגר באזור שלי יודע מי אני מדבר. האח אחד שהולך ברחוב ועושה תנועות עם הידיים ועושה תנועות עם הכל וזה, מסכן. אתה רואה אותו, אתה בוכה. האח שלו שקטן ממנו היה נורמלי, היה בסדר. הוא גר איתו באותו בית שבו נפטרו ההורים והשאירו אותם לבד, עזובים, מסכנים. ילדים ממש באמת מסכנים, רחמים, יתומים. האח הקטן ממנו, עם השנים, התחיל לעשות בדיוק כמו. היום 2 אחים הולכים ברחוב ככה, עם תנועות. לא, זה לא מצחיק. אני אגיד לך למה זה לא מצחיק. כי הגמרא כותבת שאדם, הטבע שלו להידבק מאדם אחר. אם הבן שלך אדם אומר לך, אבא, מה נשמע, איך אתה מרגיש? ותוך שבוע אומר לך, אבא, מה קורה? אבא, איך אתה, אבא? זה כי הוא יושב עם אחד שהחליף מטרי קול.
אם אתה רואה ילד שהיה מכבד אותך, אוהב אותך, מת עליך, אני נשק לך את הידיים שאתה נכנס. והיום זה אחד שיקבור לך את הידיים, זה ישבור לך את הידיים, זה כי הוא התחבר לרשע כזה. שמעת? אומרת התורה הקדושה, כי תצא, כי תבוא. לאן שתצא, כך תבוא. תראה לאן אתה יוצא. תראה עם מי אתה מדבר. תראה ממי אתה לוקט, מה אתה שומע, מה אתה רואה. רבותיי, תדעו לכם, להיות בן אדם זה א' ב' בחיים, וכדי להיות בן אדם צריך להתחבר לבני אדם. שאני רואה שתיים שהתחברו, ואחד היה צדיק, אחד היה רשע. אני יודע, או שהרשע הזה יהיה צדיק, או שהצדיק יהיה רשע. לכן אומר הרמב״ם קדוש מלכות דעות, אדם צריך להיות גורר לטוב, ולא נגרר אחרי הרע. ובעולמנו, בזמננו, אנחנו נגררים אחד אחרי השני, ונגררים לרע. במקום לגרור לטוב, להביא אנשים לשיעורי תורה, אנחנו נגררים אחריהם לדברים רעים. עם מי שאתה תשב, דור שלי, זה מה שאתה תהיה. את מי שאתה תשמע, זה מה שאתה תשמיע. ילד שמחכה בגיל קטן אנשים, הוא מחכה את מי שהוא שמע, ממהם הוא לא למד. רבותיי, שתדעו לכם, ללכת כל יום ללמוד מוסר, יותר חשוב מסליחות, מתפילות, מהלכות, מגמרות. הכל חייב, הכל צריך, הכל חובה. אבל תדעו לכם, מי שלא ילמד מוסר לא יהיה בן אדם, וללמוד מוסר כולם יכולים, אפילו תינוק יכול. כי ללמוד מוסר זה לשתות מים. מים חיים. עכשיו אני אתן לך לאכול לחם. לחם הוא, יש בו את כל ה... את הכל. ברוך השם. כל אבות המזון יש בלחם. אתה יכול לאכול כיכר לחם בלי לשתות? מה יקרה לך? תחנק, נכון? אומרים רבותינו שיש אנשים אוכלים לחמים, אוכלים מאכלים. אם הם לא ישתו, הם יחנקו. אבל יש אנשים שלא אוכלים, רק שותים. אדם ששותה לא נחנק. אולי חסר לו, הוא נהיה חלש. הגמרא אומרת, מי ששותה חלב, הגוף נהיה חלש. אבל לפחות הוא לא נחנק. הוא יכול לשרוד. באינדונזיה היה רעידת אדמה. 250 אלף הלכו לבית עולמם. אחרי 3 שבועות, מי שמכיר את הסרטון הזה, אישה יצאה מהריסות, כולה לבנה, יצא מהריסות, צעקה אל, פצילו. שתי דברים אני למדתי מכאן. יפול מצדך אלף, וגובה ממנך, אליך לא ייגש, רק בעיניך תביט ושלומת רשעים תראה. יכולים למות סביבך 250 אלף. אם הקדוש ברוך הוא רוצה לשאיר אותך חי, ישאיר אותך חי מתחת הריסות. שתיים, מה למדתי? שאפשר לשרוד בלי אוכל. כי שאלו אותה איך שרדת. היא אמרה, ירדו גשמים, ואני מהטיפות שירדו אליי עם הלשון, הייתי שותה כל פעם. וככה שרדתי פה 3 שבועות. רבותיי, תזכרו את זה. יש אנשים, גמוירי, גמוירי, גמוירי! אלוהיכי! אלוהיכי! אסף, אתה רואה אותו, שם בובה של חייל, אה? במאה שערים. איזה 100 שערי גיהנום יש לו. זה בן אדם זה? אם כיפה עושה חילול השם, זה בן אדם? אם כיפה מקלל, כל המנבל את פיו, אה? מי שנבל את פיו, רואה את בניו יורדים לשאול תחתיות. אדם שמדבר במילים גסות, אה, ים, יא בן של, אה, צדיקה, יא, יא, שומע, יא, יא, שם, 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 אה, שין, אה, מן, אה, דלת, אה, ואו. אומרת הגמרא, רואה את הבן שלו נופל כמו שהפיל בלשונו של הקודש. אה, אתה מדבר שפה של התורה הקדושה, אתה הפלת בלשונך, הקדוש ברוך הוא מפיל את הילדים שלך. אתה לא מתבייש לקחת את הפה הקדוש הזה ולנבל אותה? תדעו לכם חוק, אני אומר את זה לכל התלמידים שלי. מי שיש לו פה שיכול לקלל, יש לו גם ברית שהוא יכול להיות שהוא מקולקל בה. מי שמדבר גסות, יש לו גם גסות בברית. תזכרו את זה. פה, אות. זה לא הפאות האלה. זה הפה והאות של הברית. מי שמלוכלך בפה גם מלוכלך בברית שלו. חוק. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? מה השם שואל מאימך? אם כי ליראת השם, להיות ירא שמיים.
כל אחד פה יכול להיות ירא שמיים. ירא שמיים זה לא שאתה יודע עכשיו גמרות בעל פה, סמך א' עמוד ב', סמך זה עמוד זה, צ'צ'צ'ו. זה לא ירא שמיים. רבות ידיעות לו, ויראה אין בו. הוא יכול להיות גאון עולם, גאון עולם, אבל אכזר. אני לא מתפעל מחוכמה. אני מתפעל מבני אדם דרוש. כשאני רואה בן אדם, אני מתפעל. אני חוכמה, אני לא מתפעל ממנה. אני יכול לראות גאונים, לשבת עם גאוני עולם. באמת השם שלו יכול להיות גאון. אבל בשבילי הגאונות שלו זה יהיה בן אדם. אני מתפעל מאנשים טובים. אני באתי עכשיו עם איזה בחור פה, שרק לאחד מארצות הברית אמרתי, תודה לך. האיש שבך שווה הרבה, שווה הכל. להיות בן אדם שווה הכל. איזה כיף, זה ללמוד מוסר, זה לכולם, דור. אדם אחרי שיעור מוסר יוצא עם קדושה, יוצא יותר טוב לבעל, יוצא יותר טוב לבעל, יוצא יותר טוב לבעל זה בתל אביב. היא יוצאת יותר טוב לבעלה, יוצא טוב יותר לאמא שלה, הוא אחרי שיעור יוצא טוב יותר לאישה שלו. בחור אחרי שיעור תורה, שיעור מוסר, הולך הביתה, מעריך ואוהב את ההורים שלו. יש כמו התורה הקדושה כפרה עליה. יש כמו התורה הקדושה שלנו. קיים דבר כזה כמו התורה. ולא יהיה. איזה כיף זה. איזה כיף זה. מה כפרה עליך? אין לו סוף. אין לו סוף, אין לו סוף. קהל קדוש, אני אומר לכם, מי שרוצה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, תדעו לכם. אלול זה אוריל לרשע ואוריל לשכנו. אוריל לך שאתה התחברת לרשע. אמרתי את זה בשתי שורים קודמים, אני אגיד את זה גם הפעם. ספר תהילים איך מתחיל? אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב לצים לא ישב. אמת? לא כתוב לך אשרי האיש אשר הניח תפילים. אשרי האיש אשר עשה צדקה לבוקר. אשרי האיש אשר טבל מקווה בבוקר. לא! אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. אל תלך בעצת הרשע. בדרך חטאים אל תעמוד. ועם ליצנים, כופרים, אל תשב. אתה רוצה להצליח להיות בן תורה? רוצה לחזור באמת בתשובה, להיות עבד השם? להרגיש את הקדוש ברוך הוא? לקום בבוקר להרגיש עבד? דבר ראשון, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. אל תקשיב לרשע. אל תלך בעקבותיו, אל תשב איתו, אל תתבונן בו. ובדרך חטאים לא עמד. איפה שאתה רואה שחוטאים לקדוש ברוך הוא, תדע לך. אם ממנו לא מפחדים, מי אתה שיפחדו ממך? אישה שרוצה ועושה מה שבא לה ולא מפחד ממנו, מי אתה שיתפחד ממך? היום איתך, מחר עם אח שלך. ואם לא עם אח שלך, עם החבר הכי טוב שלך. וזה במקרה הטוב. מושב לצים לא ישב, אל תשב עם ליצנים קרקסונים. כי אתה תדבק מהם, אתה תהיה כמוהם. תזכרו את זה. אתה רוצה להיות אשרי האיש, להיות איש? שלושה דברים. אל תקשיב לרשע, אל תקשיב לו. אל תעמוד מולו, אשרי האיש אשר לא הלך, בעצת רשעים. מה זה לא הלך בעצת רשעים? לא שומע להם, עצה נותנים בפה. בדרך חטאים לא עמד, אל תלך איתם, אל תסתכל עליהם, וגם אל תשב איתם, מושב לצים לא ישב. את רוצה להיות עבד השם? את רוצה להיות עבד השם? את רוצה להיות עבד השם? להיות מוזכרת מישהי ששווה משהו בתורה? תזכרי, תתחברי לצדיקות באמת, את תהיה צדיקה. אם תתחברי לרשעים, את תהיי רשעית. אם תתחברי לאלה שהולכות למקומות אסורים, את תלכי אחריה. אבל אם תתחברי למקומות שמדרשיות טובים, את תיגררי גם אחריה. קהל קדוש אשדוד, אני אוהב אתכם. תזכרו את זה, מי שרוצה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, רוצה להיות עבד של הקדוש ברוך הוא, להיות בן טהור לקדוש ברוך הוא, ילך וילמד שעה, שעתיים כל יום מוסר. ילך כל היום ישמע מוסר, ידבק באנשי מוסר. אתה יכול להיות עם חוכמה וידיעה וגמרא ואלוהיכי וכולך גאווה סרוכה. כולך מתונף פגום בברית.
אבל אם אתה פותח ספר, ספר מוסר, אתה נזהר בלשון הרע. אתה פותח ספר, רבנו בחיי, חובות הלבבי תורה, הרב שטיינמן זצל, הרב שטיינמן זצל, לא היה עוזב את חובת הלבבות לרגע. היה אומר, אני מחילה מכבודכם, אני אוהב את כל התורה, את כל הגמרא. אבל הרמב"ן, אמנון, כתב בהקדמה לתורה, שהקדוש ברוך הוא נתן למשה את לוחות הברית, את התורה ואת המצוות. פה משהו לא מובן לי. שים במה כתב הרמב"ן. הרמב"ן כותב בהקדמה לתורה, שהקדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו את הלוחות, את התורה ואת המצוות. מצוות כתוב איפה? בתורה. הלוחות כתובות מאיפה? מהתורה. בלוחות כתוב עשרת הדברות, במצוות כתוב 613 תרי"ג מצוות שכתובות בתורה. אז למה להגיד שזה בתורה? תכתוב את הלוחות ואת המצוות. אומר את הלוחות, את התורה ואת המצוות. למה מוזכר התורה? שתדע לך. שהמצוות הן מתוך התורה, עשרת הדיברות הן מתוך התורה, אבל בתורה יש מה שאין בשום מקום אחר. וזה סיפורי צדיקים. כל התורה זה איך התנהג אברהם, איך היה אברהם, איך היה משה. למה הקדוש ברוך הוא בחר במשה? כי הוא ידע תורה? מגמגם! גדל אצל פרעה! אתה יודע מה זה לגדול אצל פרעה? זה כמו לגדול אצל אורי אבנרי! זכר נשמתו צרורה בקד של אפר. הייתה לו צבע להישרף ולהיות בתוך קד. אורי. חצי אפר לעזה, חצי אפר למצעד בתל אביב. עם אח שימו, אין לו זכר אז... שם רשאים ירכה עבורי. אברהם אבינו, מה היה אברהם אבינו? בן של תרח. תומי לפיד היה אבא שלו. מה, מי זה תרח? תרח זה שילוב של זהב הגלון, תמר זמברג, יוסי שריד, שולמית אלוני, ואיך קוראים לזאת מאום לפחם? זועבי, חנין. אין לה חנין ואין לה חנינה הזאת. היא מחשימה ויאבד זכרה. מה היה תרח? היה תומי. אברהם ידע תורה? הסתכל על השמש. הכיר את הקדוש ברוך הוא. רבותיי, מי שרוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, רק הסתכל על הבריאה. הסתכל על השמש. שזזה 5770 וקרוב 9 שנה. מתחילה מהמזרח, עוברת לאילת, מחממת את התיירים, יורדת למערב, שוקעת, ביי ביי. כל יום, כל יום, כל יום, כל יום. אומר הרמב"ם הקדוש, אם השמש הייתה זזה סנטים אחד קדימה, כולם נשרפים. מי מחזיק אותה? מי מחזיק אותה? יאיר לפיד? אני מחזיק אותה. קהל קדוש, זה הזמן לחזור לקדוש ברוך הוא. זה הזמן להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. אתם רואים כמה צרות יש? בצרורות. לא מפסיקות הצרות. בואו לא נהיה חלק מהם. היום בכל בית יש צרות. איפה אברהם אבוטבול כפר עליו? איפה אברהם? איפה אבי? איפה אבי נעלם לי? אבי מתחבא כפר עליו, אבי מתחבא. אני כל השום מחפש את אבי, אני אבי יושב לי פה. כפר עליו. הוא קם בשביל הרבה אנשים חצי יום, כפר עליו. אברהם, אנחנו דיברנו עכשיו לפני השיעור, הכל חשוב. כל המצוות, הקדוש ברוך הוא אוהב את כולם. אבל יש מצווה אחת שהקדוש ברוך הוא אוהב יותר מהכל. זה להיות בן אדם. אין מצווה יותר חשובה מזה. שלא תספרו לי שיש דתיים שעושים, חרדים שעושים. זה לא חרדים ולא דתיים. זה חיידקים עם שחור לבן. אין דתי שחוטא. יש בן אדם עם יצר רע גדול שחוטא ומתחפש לדתי. אמר לי, יש איזה דתי אחד, אני מכיר אותו, הוא רק, מה זה? אמרתי, הוא צדיק שלי, לא דתי. הוא בפורים מתלבש ושכח להוריד תחפושת. אבל הוא לא דתי.
מי שרוצה את דתי באמת, מי שרוצה את חרד הדבר השם באמת, שיחזור בתשובה לקדוש ברוך הוא. מאהבה, משמחה, מעונג. איזה יפה היא התורה שלנו. מים, מים התורה, היא רפואה. קדושה ותאורה. אין כמוה. התורה נמשלת למים. אבל מי שרוצה לקבל אותה, אם יבוא מגבוה לא יכול. כי תורה זה מים. ראיתם פעם מים עולים? ראיתם פעם נער עולה? אתה ראית פעם נער עולה? ראית? ראית פעם נער עולה? ראית איזה נחל שעולה למעלה? לא. המים הם רק יורדים. ראית גשם שעולה? לא. הוא רק יורד. אתה רוצה לקבל תורה? תוריד מעצמך. תשפיל את עצמך. תתבזה. אני כלום. אני מעבר חצייה, אני. אני שחור לבן, שחור לבן, שחור לבן. שידרכו עליי! עדיף להיות שחור לבן שדורכים עליי, אבל להיות שלו מאשר להיות צבעוני ולהיות נגדו. ואם הבן שלך לא שחור לבן, הוא בכל צבעי הקשת. קל קדוש אשדוד. להיות בן אדם. לפני הכל. בן אדם מה לך נרדם? קום! קומו. אבל שיהיה שווה שקמתם בבוקר. תעשו חסד עם אחרים. תראו למי חסר. תראו עם אוזן קשבת. אל תפילו אחרים ותזמינו אותם לאיזה מסעדה לא קשרה. או לאיזה חברה מתונפת. אל תזמינו את החבר הכי טוב שלכם לאיזה בר. יש בחור אחד אצלנו באולגה, שהוזמן לאיזה בר, שמו לו איזה כדור מקולקל בשתייה. זה שהזמין אותו עד היום בוכה. אל תמשכו אחרים לדבר העבירה. עבירה גוררת עבירה ומצווה גוררת מצווה. תמשכו אנשים למצוות. שלמה זה שווה, שלמה? מנו זה שווה למשוך אנשים לדברים טובים, מנו כפרה עליך, אילן, אתה מסכים איתי, אתה הולך לאיזה מקום של עזרה, מי כמוך יודע מה זה לעזור יום ולילה. אתה מרגיש כמה טוב זה. לא יוצא מזה רע. זכרו לעשות טוב, לא מקבלים טוב, לא מקבלים רע על זה. קהל קדוש, אנחנו יהודים. בני אברהם, יצחק ויעקב, קבלו את הכל באהבה. לכו עם השם בלי חשבון. תאהבו את הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא ישיב לכם במתנות חינם, בנחת, עושר, שמחה, וכל טוב שבעולם לעולם ועד אמן ואמן. קהל קדוש, אני רוצה להודות לרונן אייל חדד ולארגון הקדוש של ארגון החסד וזיכוי הרבים חסדי דוד ולכל אלה שמסייעים לארגון הזה ומסייעים לו לעשות מלאכתו קודש. הנה הבחור המתוק הזה יושב כאן, איש אלם חמודות, מתוק מדבש באמת, בן פורת יוסף, איזה צעדים עושה לקדוש ברוך הוא, יום ולילה דואג לזכות את הרבים למען שמו באהבה. אני רוצה להודות לך בשם כל הקהל פה באשדוד, בשם האחיות, האחים, בשם כולנו לארגון שלך. לא כפרה עליך, אבל... ברוך תהיה, ותזכור מה שאתה עושה זיכוי הרבים, ולהחזיק בתלמידי חכמים, אומרת הגמרא שזה מים. למה מים? אני אגיד לך למה מים. אדם עכשיו שתה הרבה אלכוהול, כדי להוציא אותו מזה, מה עושים? מה עושים? מהר, מהר, מהר? מים. מה מים? נותנים לו לשתות, ושמים לו אינפוזיה, עם מים שותפים לו את הקבע, נכון? אמת? אדם יש לו קלקול קבע, מה עושים? זאת אומרת שסחרחורת, כאבים, שיגעון, רפואה, נפש, חולי, גוף, הכל מים. תדעו לכם שזיכוי הרבים, תורה זה מים. היא יכולה לנקות את האדם מהאבונות שלו, מהחטאים שלו, מהדרך הקלוקלת שלו, מהסחרחורות שלו, מהשיגונות שלו, מהקושיים שלו, מהחולי שלו. כי מה ששתינו, יהיה לרפוא. פרשטייט? יאו, יאו. קהל קדוש, אני
אומר לכם באמת באהבה, אני אוהב את העיר אשדוד. ברוך השם, אחד האהובים שלי, שיושב כאן מתן, שזכה להביא אותנו לכאן כמעט חודש בחודשו. בעזר השם, אני רוצה לברך אותו, בתוך שער כל הקהל הקדוש, את כולם כאחד. יש פה את האהוב שלי, רבי נתנאל, שלפני 7 חודשים עבר תאונת דרכים קטלנית, ונשאר בלי יד שמאל, אבל עם חיוך על הפנים. עם אישה שהייתה איתו באש ובמים, צדקת אמיתית. בן פורת יוסף רבי נתנאל כפר עליך, אהוב שלי. אתה בן אדם שעם יד אחד יכול לעשות מה שאנשים עם 4 ידיים לא עושים. האיש הזה עם יד אחד עושה מה שאנשים עם 4 ידיים לא עושים. אהוב שלי, כולם פה. אוהב אתכם, כולם כאחד, קהל קדוש אשדוד. אנחנו נהיה קצת יותר טובים, נכון, רבי מתנוש? נשתדל להיות יותר טובים, נכון? נשתדל להיות בני אדם, לקום כדי שיהיה שווה. דור, התחזקנו קצת? בסדר? נהיה יותר טובים? עם טיפה יותר ענווה, פחות גאווה, יותר טהרה, פחות טומאה. נתאר את הגוף הזה, את האוזניים, את העיניים. נשתדל. קהל קדוש אשדוד, אני אוהב אתכם. אני באמת מקווה שהתחזקנו. נצאים פה בני אדם, טובים יותר אחד לשני ולקדוש ברוך הוא. ונשתדל ונקיים ונפנים ונשנה מידותינו הרעות. ונלמד מוסר כל יום, אם אפשר כל היום. וכמה שיותר, כדי שנהיה טובים יותר. אחד לשני, חבר לחבר, ובן לאביו, ובן לאביו ולאמו. קהל קדוש אשדוד, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. שמברך אתכם בעזרת השם שתיכתבו ותיחתמו לחיים טובים, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכור אצל אלפך חבל עם תורה מצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. שוב הפיתויים עולים, כי הדרך אל האושר רצופה במכשולים. כשהאמונה יורדת אז גם השמחה עובדת, בראשי שוב מעדדת תחבק באהבה, כי הדבר הכי קטן יתרפך עוד לטובה. אם אתמול הייתה שלכת והזמן עצה מלכת, אל תדאג, תמשיך ללכת בתפילן. אתה דרך
השיער והלילה הקר תפילתי אתה שומע כשהלב נשבר אם קשה מעט הדרך לא הכל מושלם לא דואג אתה מלך הדבר הכי קטן יתרפך עוד לטובה אם אתמול הייתה שלכת והזמן עצם ילכת אל תדאג, תמשיך ללכת אתה שומע כשהלב נשבר אם קשה מעט הדרך לא הכל מושלם לא דואג אתה מלך